שלום וברכה. הייתי רוצה לדבר היום על נושא מאוד חשוב ומרכזי. הנושא הזה של שידוכים וזיווגים. כבר רבותינו חז"ל אמרו שקשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף. הקושי הזה של מציאת שידוך וזיווג זה כבר הוזכר בגמרא, במאמרי חז"ל, בכמה מקומות, והמפורסם שבהם מה שאמרתי כעת, שקשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף. מהי ההקבלה הזאת? מה זה הדמיון הזה בין זיווג של אדם, הקושי של הזיווג של אדם, לקריאת ים סוף? הביאור הוא מאוד פשוט. כשם שבקריאת ים סוף היה צריך לעשות שינוי, על טבעי, פשוט לשנות סדרי בראשית כדי שהים יקרא לשניים, אותו דבר. הזיווג, הקושי שיש בזיווג, גם בהתאמה וגם בהחזקה של הזיווג, זה ממש מקביל לקריאת ים סוף. צריך פשוט לחולל סדרי בראשית. זה שאנחנו רואים שיש כאלה שאנשים שמתחתנים בצורה כביכול קלה וברורה ומובנת מאליה, זה לא כל כך פשוט. ישנם כאלה אנשים שהקושי של הזיווג שלהם נמשך יותר, ואנחנו רואים ועדים לתופעה הזאת בפרט בדורות האחרונים. משום מה אנחנו רואים איך שהקושי הזה והתופעה הזאת של הרווקים ושל הרווקות בגילאים מאוחרים יותר, התופעה הזאת הולכת ומתרחבת, הולכת ומעמיקה, והבעיה הולכת ומחמירה משנה לשנה, מדור לדור, ופשוט הרבה אנשים קוראים לזה, ממש מגדירים את זה אפילו מכת מדינה. זה דברים שלא נראו פעם. כמה שאנחנו חז"ל הגדירו באמת שישנו קושי עצום במציאת השידוך והזיווג, משום מה אנחנו רואים ועדים לתופעות של השנים האחרונות, של רווקים ורווקות בגילאים מאוחרים, שפשוט מתקשים למצוא את השידוך ואת הזיווג שלהם. הייתי רוצה ללבן, ברשותכם, את כל הנושא הזה של יחסי הגומלין, של השתדלות וביטחון בנושא הזה של הזיווג ושל השידוך. מצד אחד אנחנו אומרים שידוך משמיים. משמיים, כל איש ואישה יש לו את האחד, את האחת, יהודה לו, כל אחד יש לו את הייעוד שלו, את הבן זוג האמיתי שלו, וזה משמיים. מצד שני, אנחנו רואים ואנחנו ראינו גם כן במאמרי חז"ל שצריך בן אדם לעשות ולמצות את כל ההשתדלות כדי שאכן הוא ימצא את הזיווג שלו. והשאלה היא באמת עד כמה זה תלוי בבן אדם. כמה זה תלוי בבן אדם? באמת התופעה הזאת שאנחנו רואים, איך את הגיל המאוחר הזה של הנישואין בשנים האחרונות בקרב אוכלוסייה גדולה. ואני רוצה לומר לכם עוד דבר מסוים. הנושא הזה זה נושא שמעסיק לא רק את אלה שנוגעים בדבר באופן ישיר, אלה שהרווקים או הרווקות שהם בעצמם מתקשים למצוא את השידוך שלהם. זה נושא שתופס את כל המעגל הסובב אותם. אני מכיר ונתקלתי בהמון המון מקרים של רווקים ורווקות עד גילאים מאוחרים ש כל הסובב אותם סביב זה, אם זה ההורים המודאגים, אם זה אחים ואחיות, גם אלה שהלך להם יחסית בקלות, שבאמת כן התחתנו בגיל מוקדם יחסית, ולא ראו שום בעיה, שום מכשול בדרך לשידוך שלהם, אבל כמעט היום בדורנו. אין בית, אין משפחה, שאין איזה אח או אחות או דודה, איזה קרבת משפחה קרובה של אדם או אישה, שיש להם את הקושי הזה להתחתן. וכל כך למה? למה באמת? אבל אני רוצה קודם כל לחזור על השורש של הדברים. מה הרעיון של השידוך הזה? מאיפה זה תלוי בנו? ועד איכן אנחנו צריכים לבטוח ולומר שידוך וזיווג משמיים. וכאן אני רוצה לפתוח בסיפור שמובא בגמרא. סיפור שמובא בגמרא במסכת מועד קטן. שם מסופר על אותו אדם, היה אדם אחד, שהתפלל, בשביל השידוך שלו, בשביל הזיווג שלו. והתפילה שלו הייתה בנוסח מאוד מעניין. הוא התפלל ספציפית על אישה מסוימת. הוא כנראה התרשם והתלהב מאישה אחת שהוא רצה אותה מאוד, הוא רצה מאוד להתחתן איתה, והתפלל כך לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני רוצה את פלונית בת פלונית. אני רוצה את האישה הזאת שהיא תהיה אשתי. והתפלל עליה ככה, במשך תקופה ארוכה התפלל, הוא רוצה את האישה הזאת. שמע אותו, אמורה, רבה. רבה שמע את התפילה שלו. ואז הוא ניגש אליו ואמר לו, תקשיב, התפילה שלך היא לא נכונה.
אסור ולא טוב להתפלל ככה. משום, אם היא ראויה לך, אסור לך להזכיר שם מסוים וספציפי בתפילה שלך בשביל הזיווג שלך. כי אתה עכשיו כעת בא ומתפלל על אישה מסוימת שאתה רוצה אותה ואתה חפץ בה לאישה. אבל אולי היא לא ראויה לך? ואם היא לא ראויה לך, אז זה לא לטובתך. לא לטובתך. אתה תתחתן איתה, אז מה? מה יצא מזה אחרי זה? כל אחד יש לו את האחת שמיועדת לו, ולכל אחת גם את האחד שמיועד לה. ולכן, אתה שבא וממקד את התפילה שלך על אישה מסוימת, זאת טעות, ואסור לך להתפלל ככה. אותו בן אדם כל כך רצה את האישה הזאת, עד כדי כך שהוא התפלל, והוא אמר, ריבונו של עולם, או שאני ימות לפני שאני אראה אותה מתחתנת, או שמשהו אחר יקרה, שאולי הפוך. אני לא רוצה לראות אותה מתחתנת עם אדם אחר. פשוט אני לא מסוגל לשאת את זה מבחינה רגשית, אני לא מסוגל לראות את זה. עד כדי כך הוא רצה, והיה מעוניין לשאת אותה לאישה. אז רבא אמר לו, תקשיב, אם ראויה לך, אז היא לא תלך ממך, היא תחזור אליך. ואם לא, אז לא. ככה אמר רבא לאותו איש שהתפלל, לאותו אדם שהתפלל בצורה כזאת. אז מצד אחד אנחנו רואים כאן, מהסיפור הזה אנחנו למדים, זה סיפור שמופיע בגמרא, בתלמוד. מהסיפור הזה אנחנו למדים שיש את המושג הזה שפלוני מיועד, פלונית מיועדת לפלוני. לבן אדם יש לו ייעוד מסוים, יש לו את האישה שבאמת מגיעה לו. ואם היא באמת ראויה לו, אז היא יכולה ללכת ולהסתובב ולהיפגש עם זה ולצאת עם זה ובסוף תחזור אליו. ככה הנוסח של הגמרא. אם היא ראויה לך, אז היא לא תלך ממך. אבל מצד שני, אנחנו נתקלנו גם כן בכל מיני מאמרי חז"ל, בהלכה, בגמרא, שמראים שבאמת יש כאן משהו שתלוי בבן אדם עצמו, והרבה יותר משאר דברים אחרים. ישנה הלכה שאומרת, שמותר לישא אישה בתשעה, להרס אישה בתשעה באב. תשעה באב, שזה יום עצוב, שבאמת יש הגבלות, לא רק שאסור באכילה, בשתייה, עוד הרבה דברים אסור לעשות בתשעה באב, מעבר לצומות אחרים. למה? כי זה יום הכי עצוב שיש בשנה. אבל דבר אחד, התירו חז"ל, התירו חכמים לעשות, להרס אישה בתשעה באב. מותר לעשות שמחת אירוסין בתשעה באב, עד כמה למרות שזה יום עצוב. ומה הסיבה אומרת הגמרא? שמה יקדימנו אחר. ממש מוזר לכאורה. שמה יקדימנו אחר. אולי יבוא איש אחר, בן אדם, אם אתה תתעכב באירוסין, תתעכב מלהרס אותה, את אותה אישה, שמה יבוא מישהו אחר, ובסוף יבוא, יתרחש כאן איזה שידוך אחר, ויקח לך את האישה שבאמת אתה רוצה להרס אותה. לכן אתה צריך להזדרז ולמהר, ולא להתעכב אפילו יום אחד. מה קרה? אפשר לדחות יום אחד, נדחה את האירוסין לכמה ימים, זה סוף העולם? לא. חזל מקפידים, ההלכה מקפידה, מותר להרס, מותר לך להרס אותה, למה שמה יבוא אחר ויקדים אותך ויקח אותה? אז כאן אנחנו לכאורה נבוכים, מה קורה כאן? באמת, אם זה משמיים, זה ראו לי, זה מגיע לי, אז מה אני צריך באמת כל כך להתרוצץ ולהשתגע ולמהר את כל התהליך הזה של האירוסין והנישואין? אבל מצד שני, אנחנו רואים שזה כן תלוי משהו באדם. אומרים לך, תקשיב, אסור לך להזניח, אסור לך להתרשל כאן בנושא הזה של השידוך. אם בא לידך הזדמנות שאתה באמת מעוניין, באמת שידוך שאתה רוצה, תעשה את כל המאמץ שזה יקרה בהקדם האפשרי. שמה, דברים יתרחשו. בקיצור, ישנם עוד הרבה מאמרי חז"ל לכאן ולכאן, אבל אני רוצה לומר ולתפוס את הדרך האמיתית, הדרך האמצעית כאן, שכדי ליישב את כל הבלבול הזה ואת כל הסתירות, שגם ישנם כל מיני קלישאות של אנשים שאומרים שאם המזל שלך זה שלך, ואם זה לא, ואחד אומר, אתה דוחה את המזל שלך, למה דוחה את המזל שלך, למה את לא מתפשרת, כל מיני מילים שגורמים לבלבול ולחוסר, אי ודאות בכל הנושא הזה. אז מה באמת כאן? איך זה עובד? איך כל המערכת הזאת, היחסי הגולמלין של ביטחון ואמונה בקדוש ברוך הוא בכל הנושאים, ובפרט בנושא של השידוכים, ומעידך, מהצד השני גם כן, עד כמה זה תלוי בנו, וכמה אנחנו יכולים למצות ולעשות את ההשתדלות שאנחנו צריכים לעשות אותה בנושא הזה.
אז הנושא הוא מאוד פשוט, הוא מאוד ברור. הנושא הזה של שידוחים, של זיווג משמיים, זה אחד הנושאים שבאמת הם משמיים. כל דבר הוא משמיים. אבל אפילו לבן הארמי, אחר השידוך שנגמר עם רבקה של יזר עבד אברהם, בא לקחת את רבקה בשביל יצחק, לבן הארמי אומר דבר כזה, כי מהשם יצא הדבר, מהשם יצא הדבר. מה זאת אומרת? השידוך הזה זה מהשם. רק זה מהשם? כל דבר מהשם. כל דבר מלמעלה, משמיים. אנחנו מאמינים, בני מאמינים, שהכל מלמעלה, ולכל אחד יש לו את הייעוד שלו, בכל דבר שהוא עושה. אבל בשידוך, כולם אומרים שרואים סייאטה דשמיא מיוחדת של שידוך, שלכל אחד יש את השידוך שלו ואת ההתאמה שלו. אבל מצד שני, לא מצאנו כמעט דבר אחר שאנחנו מייחסים כל כך חשיבות להשתדלות של הבן אדם. פשוט, משמיים עוזרים לך, אבל הנוסחה האמיתית המדויקת כאן, לצאת מכל הבלבול והמערכת הזאת, בן אדם צריך לעשות את ההשתדלות שלו. ברגע שהוא עושה את כל ההשתדלות שלו, אז הוא יכול להיות רגוע, הוא שלם, הוא מיצה את כל מה שהוא צריך לעשות, והיתר, הכל משמיים דואגים. מישהו פעם אמר לי נוסח כזה, תקשיב, משמיים עוזרים, עוזרים למציאת שידוך, רק אל תפריע, רק אל תערים קשיים, צריך לא להערים קשיים, והכל משמיים, משמיים מסדרים את הכל, כל אחד והייעוד שלו. וכאן אני רוצה להיכנס לפן, לחלק היותר פרקטי. איך אנחנו, הבני אדם, יכולים לעזור לעצמנו כדי להשתדל בנושא הזה של מציאת השידוך והזיווג? בפרט בדורות האחרונים, שאנחנו רואים שעד כמה הקשיים גדולים, סיפר לי איזה, יש לי חבר, שהוא למעלה מגיל 30, רווק, ובאמת, יש לו קושי גדול, הוא בחור מצוין, מעולה, מוכשר, ויש לו קושי גדול במציאת השידוך, קוראים לו בררן אולי, אבל אני מאוד נזהר מהכינויים האלה של בררן ובררנית, מסיבה פשוטה. כל מי שנשאר עד גיל מאוחר, כבר מקבל את התגית הזאת, את התואר השם, בררן. זה לא אומר ככה, זה לא קשור אלה שהתחילו ואלה שהלך להם והצליחו בגיל מוקדם יותר. אז הם לא היו בררנים, יכול להיות שהיו בררנים, אבל פשוט קיבלו את מה שרצו. ויש כאלה שלא הולך להם, משתדלים, מנסים, עושים הכל, פשוט לא הולך להם, אז לכן הם בררנים. אני פעם אמרתי למישהו, כשאתה עוצר טרמפ, לפעמים אתה יכול לחכות שעות עד שהטרמפ מגיע. לפעמים אתה מחכה רק דקה אחת. אם זה מגיע לך בהתחלה, זכית. אם זה מגיע לך מאוחר, אז אתה בררן? מה הקשר? לא הגיע. לפעמים אתה מחכה הרבה, לפעמים אתה מחכה קצת, אבל זה לא בדיוק. זה הרבה תלוי גם בבן אדם עצמו. ועל זה אנחנו רוצים לדבר כעת, עד כמה אנחנו זה תלוי בנו הדבר הזה. אני אחזור על אותו בחור שסיפר לי, שמרוב הקושי שיש לו, הוא הפסיק ללכת לאירועים. למה? כל אירוע שהוא הולך, פשוט הוא מקבל, מתנפלים עליו כל הדודים, כל הקרובי משפחה, ואומרים לו, מה קורה איתך? למה אתה לא מתחתן? מה אתה כזה בררן? והסבתא מפה, והסבא משם, והאחים, והאחיות, וכל הקרובי משפחה. הוא אומר, כבר לא נעים לי ללכת לאירועים משפחתיים, שמחות, לא נעים לי ללכת, פשוט מכל הכיוונים. באמת, אלה שרווקים ורווקות עד גיל מאוחר, עוברים תקופות לא קלות, באמת לא קלות. ישנה תקופות של עליות ומורדות, תקוות ואכזבות, שעות של ייאוש, שעות של תקווה, עד שלפעמים רואים איזה משהו באופק, רואים איזה נראה, איזה משהו טוב שהולך ונבנה ומתרחש כאן משהו, אמור לקרות כאן דברים טובים ופתאום הכל יורד, פתאום מגלים משהו לא טוב, משהו לא מתאים, ועוד פעם להתחיל את הכל מההתחלה. התקופות הן באמת לא קלות. עד גיל מסוים, יש כאלה שבכלל מגיעים לשלב מסוים שהם נהיים כבר מחוספסים, מין ספקטיות כזאת, שפשוט אדישים, הם פשוט לא מגיבים כבר, לא אכפת להם, תגידו, מה לא תגידו, נכנסים לאדישות מסוימת, וזה האויב הכי מסוכן, האדישות. להיכנס למצב שבן אדם הוא אדיש ולא עושה שום דבר, זה שוב פעם, לא באשמת אף אחד, אבל מכורח הנסיבות כך נוצר מצב. האדישות הזאת היא אויבת, זה אויב, זה מפריע. לכן צריך לדעת איך באמת להתמודד עם הבעיה הזאת ואיך לעזור לעצמנו. והייתי רוצה בראשית הדברים קודם כל לנתח את הגורמים ואת הסיבות, אני לא רוצה להאריך בזה.
מה הן הגורמים שבאמת בדורות האחרונים משפיעים על כל הנושא הזה של איחור תופעת הרווקות המאוחרת, שאנשים פשוט נהיים יותר משנה לשנה, מיום ליום, מתאחרים בגיל של הנישואים ומגלים קושי עצום במציאת השידוך. ישנם כמה סיבות. אני רוצה למנות אותם בקצרה. אני לא חושב שישנה איזה תופעה אחת שהיא הגורם ישנה סיבה אחת שגורמת, שזה הגורם לכל התופעה הזאת, אלא ישנם כמה סיבות. סיבה אחת וראשונה, זה בעולם המודרני שלנו, היום האנשים כבר מילדות, כבר מגיל צעיר, חשופים ונחשפים למדיה הזאת, לתכנים של המדיה והתקשורת והפרסומות, וכל המדיה האלקטרונית הזאת שמציגה לנו כל מיני דברים שמביאים אותנו לידי רף מסוים. זה נכון שאנשים באמת יודעים ש... זה עולם הדמיון, ויש את עולם המציאות. אבל באיזשהו שלב זה מחלחל לבן אדם, ומציג, זה עניין של אופנה. זה עניין של, כמו שיש אופנה של לבוש, אופנה של נעליים, של ביגוד, של כל הדברים הללו. ואם למשל, לפני 10 שנים הלכו באופנה מסוימת, וזה היה הלהיט, וכולם הלכו וכולם התלהבו, והיום מי שילבש את זה, פשוט יצחקו עליו, כי זה לא אופנה. אותו דבר, גם כן בנושא הזה של השידוכים, המוסכמות של לקחת אישה כזאת, סגנון כזה, איש כזה, מראה כזה, חזות כזאת. זה גם כן, זה נושא של אופנה מסוימת. שאת האופנה הזאת, מי שיוצר אותה, זה כל, כמו שאמרתי, התקשורת והמדיה. לא תקשורת במובן של עיתונאות, במובן יותר של הסרטים, של הפרסומות. כל החשיפה הזאת לכל התכנים שמוצגים שם, זה גורם לבן אדם לנסות לראות את זה בתור מודל חיקוי. אני רוצה אישה כזאת. אני מדמיינת על גבר, על אדם כזה שנראה ככה, שמייצג ככה, שמשדר ככה, וזה מביא אותנו לרף שבאמת לא תמיד זה מן הנמצא, מן המצוי. זה דבר אחד. דבר שני, זה תופעה אחת שקיימת, שלא הייתה קיימת בדורות הקדומים יותר. בדורות הקדומים, אז אנשים היו מתחתנים מגיל צעיר יותר. וזה לא רק בא... עם שלנו זה לא רק בסקטור מסוים או אחרת, זה היה משהו תופעה כללית, גלובלית, כלל עולמית. אנשים היו מתחתנים בגיל צעיר יותר. היום אנשים מחפשים קודם כל לסיים את הלימודים שלהם. לסיים את הלימודים אחרי זה אדם רוצה לבסס את עצמו, שיהיה לו קריירה, שיהיה לו מקצוע, שהוא יהיה אדם מבוסס, הוא לא רוצה לגשת לחתונה ככה בידיים ריקות. שוב פעם, אני מדבר על מגזרים מסוימים. ישנם כמה חתכים של, באוכלוסייה שלנו, יש חרדים, דתיים, חילונים, וכל מיני, כל אחד והמגזר שלו. אני מדבר באופן כללי. אדם, היום הגיל, המועד של החתונה הולך ומתאחר, כי בן אדם רוצה לבסס את עצמו. ואז, מה שקורה, זה דבר מעניין. אדם שהוא בגיל צעיר, אז יותר קל לו להתחתן. זה הגיוני, זה פשוט. הדרישות שלו, רף הדרישות שלו, הוא לא מאוד גבוה, הוא לא כל כך מתמצא, לא כל כך מבין, והוא יכול להיקשר ולהתחתן בצורה קלה ומהירה. אבל ככל שבן אדם מתבגר יותר, והוא בשל יותר, והוא מבין יותר, אז ככה גם הדרישות שלו יותר ממוקדות, הוא יותר יודע מה הוא רוצה מעצמו, אם זה בן אדם, אם זה אישה, אם זה איש, היא אחרי עכשיו שיש לה קריירה, ויש לה גם תואר, והיא מחפשת משהו שמתאים לה, משהו שבאמת בדרישות, ברמה שלה, והוא מחפש משהו ברמה שלו, אז ככה רף הדרישות הולך וגדל, והקשיים הולכים ומתרבים ומתרחבים. זו אחת התופעות שבאמת מביאה לידי המצב הזה שאנשים מגלים קושי בשידוך שלהם, וגם כן הגיל שלה, וככה אוטומטית הגיל של הנישואים הולך ומתאחר. יש להם עוד כמה סיבות קטנות שגורמים, יש כאלה למשל אנשים שמפחדים ממחויבות. יש להם פחד מסוים של מחויבות, וגם כן, אז הם נרתעים מחתונה, למרות שהם לא יצהירו את זה בצורה ברורה, אבל בתוך תוכם פנימה זה המניע. הרבה פסיכולוגים יושבים, מספרים על התופעה הזאת, שקיימת בקרב גם אנשים וגם נשים, שיש להם פחד ממחויבות. אז הם נתלים בכל מיני סיבות צדדיות, זה לא מוצא חן בעיניי, זה לא נראה לי, כל מיני דברים שוליים, אבל שורש של התופעה באמת היא, זה פחד ממחויבות, מפחדים מחתונה, ישנה תופעה כזאת, גם כן היא קיימת. שוב פעם, אני לא אומר שזה אצל כולם, אבל פחות או יותר,
מניתי כמה סיבות, שהסיבות הללו הן אלו שגורמות לתופעה הזאת, שבדור שלנו ישנה את התופעה הזאת של גיל נישואים מאוחר, וקושי במציאת השידוך. וכל אחד שיחשוב לאן הוא משתייך, לאיזה קטגוריה, על מה הגורם שלו, למה אצלו זה ככה. אבל זה לא חשוב כל כך. מה שחשוב יותר, אני בדעה כזאת, לא צריך להילחם במציאות. זאת אומרת, אנחנו לא הולכים עכשיו לשנות את העולם. אני מניתי את כל הגורמים פחות או יותר שמקיפים את הנושא הזה, למה אתה מסבירים למה באמת התופעה הזאת קיימת. אבל עכשיו לבוא ולשנות את העולם, ולומר לבן אדם, תקשיב, אל תצא עכשיו לרחוב. אתה יוצא לרחוב, תעצום עיניים, אל תסתכל על שום פרסומת שאתה רואה. ומגיל צעיר אל תעשה כלום, אל תעשה את זה, אל תעשה את זה. זה ברור שצריך כמה שיותר פחות להיחשף לתכנים הרסניים, תכנים שמזיקים, זה ברור שצריך להשתדל לעשות את זה. אבל אנחנו לא יכולים להילחם בעולם, זו התרבות המערבית שאנחנו חיים בה, חיים בתוכה. אז אנחנו צריכים לנסות לתקס עצה, איך למרות המצב הקיים, הנוכחי, הנתון, לנסות להתגבר ולהועיל לעצמנו ולזולתנו בכל הנושא הזה, איך לעזור לעצמנו למצוא שידוך כמה שיותר מהר וכמה שיותר בקלות. וגם אני לא אומר שעכשיו צריך להתחתן בגיל צעיר, בגיל 18, כולם ילכו והתחתנו, למה? שמה יתאחרו ואז יפתחו את העיניים ואז יבינו יותר, יקבלו מושגים ואז יתחילו, הדרישות שלהם יעלו ויעלו, זה לשנות את העולם. העניין הוא שצריך עם המצב הנתון לנסות ולהבין ולתקס את זה. ואני מדבר כאן בתור אחד שיש לי קצת ניסיון בנושא הזה. הניסיון שלי בא מהרבה מקרים שאני הייתי מעורב בהם ברמה האישית ביותר. שחוויתי וראיתי את התופעה הזאת מקרוב. את הקושי שיש גם של רווקים וגם של רווקות בגיל מאוחר להתמודד עם הבעיה הזאת של הבחירה, של ההתאמה, של המציאה, איך למצוא. ואני כאן לא פונה בקריאה מה שהרבה עושים ואומרים, רבותיי, אתם חייבים להתפשר, תתפשרו, תרדו מהעץ. אני לא רוצה לעשות את זה, למרות שאולי לפעמים זה באמת, זה הכרחי. זה צריך, זה מתבקש, נצרח, מתבקש, אבל אני לא עושה את זה כי כולם עושים את זה. כי כל מקום שבן אדם הולך, כל רווק, אדם בגיל בחור, למעלה מגיל 30, או בחורה, או אישה למעלה מגיל 30, כל מקום שהיא הולכת, כולם אומרים לה, תתפשרי, מה את רוצה, מה את מחפשת, תרדי מהעץ, מה קרה, אותו אחד שאת מחפשת, עוד לא נולד, לא קיים, כל מיני קלישאות ומשפטים הם קיימים, אני לא צריך עכשיו לבוא ולחזור עליהם. אני רוצה ללכת מזווית אחרת, מגישה קצת שונה. איך לנסות לסייע, למנוע ולצמצם את התופעה הזאת. אני גם לא אומר שצריך לוותר על נושא שבעיניי ובעיני רבים הוא מאוד חשוב. הנושא הזה של החיבור הרגשי. אם אני אדבר קצת בצורה יותר פתוחה, בצורה יותר ברורה וממוקדת, הרבה מתקשים בנושא הזה של הקשר הרגשי והחיבור לבן אדם. זה אומר, יש את השכל ויש את הרגש. בן אדם יוצא לפגישה, לדייט עם המיועדת לו, מיועדת, אחת שמציעים לו, והוא עומד בפגישה ובאמת הוא רואה הכל טוב, הכל נפלא, ורוד, אישה ברמה גבוהה, וכל הנתונים, הכימיה, התקשורת, הכל טוב. אבל משהו ברגש לא מתחבר לי. לא נכנס לי. וכן להפך, אישה הולכת, נפגשת, יוצאת עם איש, כמה פגישות, יוצאים ובודקים, ממצאים את הבדיקה. הכל טוב, הכל מבחינה שכלית מתיישב על הלב, אבל מתיישב על השכל, אבל לא מתיישב על הלב. חסר משהו בחיבור, משהו בכימיה, משהו קוראים לזה הקליק, משהו כאן לא מסתדר. זה נושא מאוד חשוב, שלא צריך לוותר על רגש. הנושא הזה של הרגש, מה שקוראים גם כן אהבה. כולם אומרים שאהבה זה דבר שניתן לטפח אותו. זה כמו עציץ. עציץ שככל שמשקים אותו ומטפחים אותו, ככה הוא גדל יותר, וככל שמשקיעים בו את ההשקעה ואת ההשקעה הנכונה והמתאימה, אז ככה הוא גדל ומטפח, ככה מתפתח בצורה יותר
ראויה. אותו דבר הנושא הזה. זה ניתן, המושג הזה של אהבה, זה דבר שניתן להשקעה. צריך פשוט להשקיע. וכשמשקיעים, מפתחים את הדבר הזה, ומטפחים אותו יותר ויותר. היה לי איזה רב חכם מאוד, שהיו ניגשים אליו הרבה בחורים, והם מתייעצים אותו בכל הנושא הזה של השידוכים, כל הנושא הזה שפשוט מגיעים לידי מצב, לאלה שנתקלו בקשיים בהחלטה של הרגע הראשון, של הרגע האחרון, לא משנה, היו מתייעצים איתו, והוא היה יהודי מאוד חכם. הוא היה, הוא עדיין קיים, פשוט אני זוכר את הסיפור הזה מן העבר. ולפעמים שהיו שואלים אותו על כל הנושא הזה, היו אומרים לו, אני רוצה, אני פשוט חסר לי כאן, חסר לי כאן משהו, אני לא מתחבר מספיק. אז הוא היה אמר דבר כזה, זה בדיוק דומה לגחלים. מה הקשר גחלים? בגחלים, אם יש לך ניצוץ, אז אתה יכול ללבות אותו. ואתה יכול ככה ללבות אותו עד שזה יהיה להבה, שזה יהיה מדורה. אבל אם אין ניצוץ, אין כלום, אז אין מה ללבות כאן. אין מה להשקיע. אותו דבר הוא אמר להם דבר כזה. תקשיבו, יש כאן, אתם, כל אחד צריך לבחון את עצמו. כל אחד יוצא לו שהוא בודק הצעות מסוימות, ומגיעים לידיו, לפתחו, כל מיני הצעות, אם זה איש, אם זה אישה, והוא מתחיל את הבדיקה. עכשיו, לא תמיד ממבט ראשון, לא תמיד הכל נראה ורוד מבבט ראשון, ממבט ראשון, והכל ככה, ובן אדם נכנס לאופוריה, והוא בעננים ממש מהפגישה הראשונה, מהחיבור ומהקשר הראשון, ממש ממש לא בהכרח. אולי ישנם כאלה, ישנם כאלה, יכול להיות, אבל לא תמיד זה חייב להיות מן ההתחלה. המדד הוא פשוט, שיהיה ניצוץ. מה זה ניצוץ? שיהיה את הבסיס שאותו אפשר לטפח, וזה דבר שהולך ונבנה ומתרחב. אסור לוותר על זה, אני תמיד אומר בדעה, אני בדעה כזאת, שהנושא הזה של הרגש זה כמו הדבק של החיי הנישואין, הנושא של אהבה ורגש. הרבה אנשים אומרים, זה לא כל כך הכרחי, זה לא כל כך חיוני, אפשר לוותר על זה. אם הקדוש ברוך הוא ברא את הטבע הזה בבריאה, שזה קיים, סימן שזה הכרחי, סימן שזה חיוני. שום טבע של, שקיים בבריאה הוא לא קיים לריק. הוא נצרך, הוא הכרחי. המושג הזה של הקשר והחיבור ואהבה, אבל כל אחד שמגדיר את זה בהגדרה שלו, זהו הדבק של החיי הנישואין. כמו שיש בניין, יש לנו בניין, אני יכול להניח לבנה על גבי לבנה ולבנות בניין מפואר שעל פניו מבט מבחוץ הוא נראה משהו מדהים ביופיו והדרו, אבל לא שמתי מלט בין הלבנים. מה יקרה? כל רוח, כל תזוזה הכי קטנה יכולה לפרק אותו, יכולה להשמיד אותו ולהחריב אותו. אותו דבר ככה, יש את החיי הנישואין, יש את הלבנה על גבי לבנה, אבל צריך את המלט, את הדבק המחבר. וזה מה שנקרא הרגש והחיבור, האהבה הזאת שבין, שהקדוש ברוך הוא טבע, הוא טבע את הטבע הזה, כדי שהוא יהיה הכרחי לקיום ולחיי הנישואין. אז זה הכרחי. אבל הנקודה היא כזאת, שלא צריך ולא בהכרח זה חייב לבוא מיד בהתחלה. וזוהי טעות נפוצה שקיימת ונתקלתי בה בהרבה מקרים. בהרבה אנשים שיוצאים לפגישות ולא ממש בהתחלה הם רואים את מה שהם מצפים לראות. וכאן אני אומר דבר כזה, אני אמרתי להם ואני אומר את זה להרבה. אל תוותרו על הציפיות שלכם. יש לכם ציפיות גבוהות בעזרת השם, תקבלו. אבל תתנו את הצ'אנס, תתנו את האפשרות. מה זה האפשרות? למצות את הבדיקה, לעשות כמה שיותר ויותר, לבדוק כמה שיותר. ואם אחרי מיצוי של הבדיקה רואים שבאמת הדברים לא עולים יפה, בסדר, לא עולים יפה, אז מיצינו, השתדלנו, הלאה, נקסט, עוברים לשלב הבא. אבל לפחות למצות את הבדיקה. וכאן אני הגעתי למסקנה שאין כלל אחד אצל כולם. כל הנושא הזה של לייעץ לאנשים איך לנהוג ומה לעשות, זה הכל דבר פרסונלי, זה דבר אינדיבידואלי, אישי לכל אחד ואחד. היה לי חבר אחד, היה לי חבר, שהוא היה שבוע לפני חתונה, ממש שבוע לפני חתונה.
וכידוע, אם אתם יודעים, אז יש כאלה מנהג, יש הרבה אנשים שנוהגים ששבוע, שבועיים לפני החתונה, החתן והכלה לא נפגשים במטרה לתת להם יותר את הקשר ואת החיבה ואת הרצון ואת ההתלהבות מהחתונה. אז יש מנהגים כאלה בישראל. והוא היה לפני חתונה כמה ימים, ימים בודדים, ספורים, הוא לא ראה את הכלה הרבה זמן. וניגשתי לה בתוך חבר, נו, מה קורה? נו, מה, אתה עומד להתחתן, מתרגש, מתגעגע קצת. אז זו טיפוס מאוד ככה קר ושכלי כזה. הוא אומר לי, אני ממש לא מתרגש, ממש לא מתגעגע. טוב שהזכרת לי שאני אמור להתחתן בעוד כמה ימים. ואני האמנתי לו, והוא כזה. הוא בן אדם כזה, אמרתי לו, תקשיב, מה, לא מפריע לך שאתה חסר לך קצת אולי בהתלהבות? אתה לא מתרגש, אתה עומד להתחתן עכשיו. כולם מתרגשים סביבך ואתה לא? הוא אומר לי, אני יודע, אני לא מתרגש וזה לא מפריע לי. למה? כי אני מתחתן, כי אני יודע שצריך להתחתן. צריך להתחתן, ואני בדקתי, חיפשתי, מצאתי משהו שמתאים לי מבחינה שכלית, וזה התאים לי, אוקיי, אני ניגש, מתחתן, מקים בית, מקים משפחה, בעזרת השם, בית נאמן בישראל. אין לי שום התרגשות ואפילו מחשבה על זה. וזה לא מפריע לי גם כן. ואני האמנתי לו. למה? אני מכיר את הטיפוס, אני מכיר את הבן אדם. יש כאלה אנשים באמת קרים, שכליים, שיש להם אמנם רגשות, אבל לא תמיד, זה לא מפריע להם. חוסר ברגשות, חוסר ברגש, זה לא מעכב להם שום דבר, ולא מפריע להם במאומה. זה לא מפריע להם. אז באמת זה דבר אישי, זה דבר, אחד לא מפריע לו, ואחד כן מפריע לו, אבל מי שמפריע לו, אז לא צריך לוותר על זה. פעם אני נתקלתי גם כן, היה לי פעם איזו שאלה שהגשתי לפני רב גדול, יהודי חכם, שמתעסק בנושא הזה של שידוכים. והייתי צריך להציג בפניו איזו שאלה בשם, איזה מקרה שאני הייתי מעורב בו אישית, והייתי רוצה לשמוע את דעתו. ניגשתי אליו והצגתי בפניו את הנתונים, היה איזה באמת איזו דילמה רצינית בין האיש לאישה שם, בין הבחור לבחורה, והיה ספק גדול שם בכל הנושא הזה של השידוך, ואז הצגתי בפניו את הנתונים ואת הבעיה, וביקשתי לשמוע את חוות דעתו בעניין. אז הוא שאל אותי שאלה כזאת, תגיד, האישה הזאת שאתה מדבר עליה, הבחורה הזאת שאתה הצגת בפני את הבעיה שלה, אולי יש לה משהו אומנותי, היא אומנית, היא ציירת, היא פסלת, יש לה איזה משהו ככה יצירתי בידיים, משהו שהיא באמת מומחית בו. אני בתחילה לא הבנתי מה השאלה הזאת קשורה לעניין, אבל במבט שני פתאום תפסתי את הנקודה. הרעיון הוא מאוד פשוט. כמו שאמרתי קודם, כל אדם יש לו את הנטיות שלו, את הטבעים שלו ואת את הגישה שלו לדבר הזה. יש אדם באמת, הוא פרפקציוניסט, אדם שהוא פדנט, שהוא מסודר, אז יכול להפריע לו דברים קטנים. ולפעמים אנחנו באים בדרישה לבחור או לבחורה, בוא תתפשר לנקודה הזאת. תתפשר לנקודה הזאת, מה כל כך חשוב? מה? זה סוף העולם? אני לא מבין אותך, לא תופס, לא קולט, לא אותך, לא אותה, לא מבינים. באים במין דרישה כזאת. אבל הגעתי למסקנה, בכל הניסיון שלי בנושא הזה, שזה דבר מאוד אישי ופרסונלי. זה אומר שיש בן אדם שמפריע לו משהו מסוים, ובעיניו זה חשוב מאוד. בעיני אחר זה ממש חסר חשיבות וחסר עניין וחסר טעם. אז מה? אז אם בעיניך, בעיני אותו אדם שזה לא מפריע לו, אוקיי, בסדר, אתה יכול ללכת על זה. אבל הבן אדם האחר שיגש על זה, ייגש על זה להצעה, שיש איזה, ישנה איזה נקודה שמאוד מפריעה לו ומעכבת אצלו. אז למה? חבל, זה יכול רק להרוס, זה יכול רק, אפשר לחתן ואחרי זה, מהן התוצאות? ברור. אבל, מה שכן, כל בן אדם ראוי שיעשה לעצמו את הרשימה של סדרי עדיפויות. סדרי עדיפויות, מה זאת אומרת סדרי עדיפויות? מה באמת חשוב? מה באמת בנפשי? וככה, מהקל אל הכבד, מהכבד אל הקל בעצם נעשה את זה. הדבר היותר חשוב בעיניי זה ככה, הנתון הזה, הנתון הזה, הנתון הזה. וככה נרד ברמה, בדרגה של החשיבות של הדברים. וככה יכול כל אדם, כל איש, כל אישה לעשות לעצמו את הסדר הנכון והמדויק, על מה הוא כן יכול להשלים ולחיות ולהתגבר, ועל מה לא. והדבר השני זה לתת את ההזדמנות, את המיצוי של הבדיקה,
זה דבר שאנחנו כן בידינו, וכן אנחנו יכולים לעזור לעצמנו בעניין הזה. הדבר הוא למצות את הבדיקה. כמו שאמרנו, השידוך הוא משמיים, ברור שהכל משמיים, אבל אנחנו לא צריכים, אבל הדבר היחיד שכן תלוי בידינו, זה לא להרים קשיים. לא להרים קשיים, זה לנסות ולמצות את ההשתדלויות שיש בידינו לעשות. ומהן ההשתדלויות שיש בידינו לעשות? זה למצות ולנסות ולהשתדל. ואחרי שבן אדם ממצא וכל כך משתדל, ופתאום ואומר לעצמו, זהו, אני לא יכול, הגעתי להחלטה, ניסיתי, בדקתי, הגעתי להחלטה שזה לא מתאים, הוא יכול להיות רגוע. הוא יכול להיות רגוע ומבלי להיכנס לפחדים מסוימים, זה כן המזל, אתה לא דוחה את המזל, אני ניסיתי, אני בדקתי. ואז הוא בא ופונה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני עשיתי את כל ההשתדלות, וזה לא הסתדר לי, אבל עשיתי את ההשתדלות. אז ככה יכולים לבוא, אחרי שבן אדם באמת ממצא את כל ההשתדלות, הוא יכול בגישה כזאת לגשת לבורא עולם ולהיות רגוע, להיות רגוע, שדבר שמיועד לו באמת, זה יהיה שלו. דבר שלא מיועד לו, אז לא יהיה שלו, אבל לפחות מבחינתו הוא מיצה את ההשתדלות. זה מה שאיכשהו תלוי בידינו ואנחנו צריכים לנסות ולמצות את ההשתדלות הזאת. אבל אני רוצה לחתום בנושא, כאילו זה לא נושא, בעניין שגם כן שתלוי בידינו. זה שילוב של מה שתלוי בידינו ושילוב שתלוי גם משמיים. השילוב הזה והנוסחה הזאת והסוד, הפטנט הזה, זו מה שנקרא תפילה. תפילה. פשוט להתפלל, להתפלל. אני פעם הבאתי כאן את המאמר חזל שאומר, כתוב בתורה ועיני לאה רכות. ועיני לאה רכות. מה זאת אומרת ועיני לאה רכות? למה? למה העיניים של לאה היו רכות? לאה אימנו. אז חזל מבארים, אני הבאתי את זה כבר פעם, אבל זה ממש קשור לנושא של ההרצאה שלנו, שאני חייב לחזור על זה. העיניים, למה? בגלל שהיא בכתה כל הזמן, בתפילה במשך שנים ארוכות, היא בכתה והתחננה. על מה התחננה? כי היא הייתה מיועדת לעשו. ידוע שלאה ורחל היו שתי אחיות, ויעקב ועשו היו שני אחים, הם היו שני בני דודים. אז כולם אמרו, הגדול לגדולה והצעיר לצעירה. זאת אומרת, עשו הייתה, לאה הייתה מיועדת לעשו, וגם כן רחל הייתה מיועדת ליעקב. ולאה שראתה את הייעוד שלה, וראתה איך של כל הבריאות וכל בני אדם מרננים ואומרים, את מיועדת לעשו. היא פשוט לא הייתה מוכנה להשלים עם זה. היא לא רצתה להינשא לעשו. עשו הרשע בעיניו, היא לא רצתה. היא לא רצתה. את השידוך הזה. אז היא התפללה במשך שנים ארוכות, עד כדי כך, ועיני לאה רכות, העיניים שלה היו רכות מרוב בכי ותחנונים. ומה קרה בסופו של דבר? בסופו של דבר, כולם יודעים את הסיפור שבסוף היא התחתנה עם יעקב, ולא רק שהיא התחתנה עם יעקב, היא זכתה לדברים הרבה שלא זכו יתר האימהות. מחצית מן השבטים יצאו ממנה. הבנים שלה, ששת השבטים יצאו מלאה. למה? זה הכל הגיע מהנקודה הזאת של תפילה. ברגע שמתפללים ללא לאות, פשוט בלי להתעייף, להתפלל כמה שלפעמים באיזה שלב מסוים, מרגישים מין כמה אפשר להתפלל, אבל תמיד אפשר להתפלל. כל תפילה לא שווה את ערכם, ובפרט בנושאים הללו. הפסוק בתהילים אומר, על זאת התפלל אליך כל חסיד לעת מצו. על זאת התפלל, על מה מתפללים לעת מצו, מה זה לעת מצו? זה השידוך. השידוך זו אישה, לעת מצו זו אישה. על הנושאים של השידוך זה נושאים שהמציאות הוכיחה. ואפשר להביא אין ספור של מקרים ודוגמאות איך שהנושא הזה של התפילה זה נושא שפועל, שמצליח, שעובד. פשוט להתפלל בלי להתייאש. אני פעם המשלתי את זה לאיזה בחור שהייתי גם כן מעורב בנושא של השידוך שלו, והוא אמר, תשמע, אולי אני אעשה ככה, אולי אני אעשה איזה טריק כזה כדי שהיא תרצה, ואני אשלח אליה את פלוני, ואני אעשה כל מיני, בקיצור, תכנן כל מיני תכנונים כדי שהרצון שלו יצא לפועל, כדי שהשידוך שלו שהוא כל כך מאוד רצה והתלהב ממנו, יצא לפועל. וכל מיני תכנונים ומחשבות וטריקים לעשות את הפעולה הזאת. אמרתי לו דבר כזה. והמחשתי לו את זה בצורה מאוד פשוטה.
אמרתי לו, אתה פעם נתקלת במשחקי מחשב למיניהם? יש לך מחשב בבית? אפילו אם אין לך, לא משנה, נתקלת פעם, שיחקת במשחקי מחשב? הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, במשחקים היותר כאילו מתקדמים, נראה לי שרק במתקדמים יש את זה, ישנה איזו פעולה כזאת, כאילו אופציה כזאת, שהמחשב משחק לבד. אתה לא צריך לשחק, זה מדגים לך איך נראה המשחק, ואתה יכול לצפות איך נראה המשחק, המחשב פשוט משחק, לא אתה. ואתה יכול לצפות במשך חצי שעה, שעה, לראות איך שהכל מתנהל, ואז אתה רואה פשוט את העיקרון, את הרעיון של המשחק. מכיר את זה? מכיר. מה זה קשור אלינו? הוא שואל. אמרתי לו, תקשיב. אחי הקטן, פעם, הוא רצה לשחק במשחק הזה. זה היה משחק מאוד מתקדם, שלא לגיל שלו, לא לרמה שלו. הוא היה בן שנתיים, שלוש כמדומני. ופשוט הוא כל הזמן רצה לשחק ולא נתן מנוח, והוא רוצה לשחק במשחק, הוא רוצה לשחק במשחק. מה עשיתי? אמרתי לו, בסדר, מצוין, אתה רוצה לשחק, בוא תשב על הכיסא, מול המחשב, אני נותן לך את האפשרות עכשיו לשחק במשחק שאתה כל כך רוצה. מה עשיתי? הפעלתי את האופציה הזאת, כמו שאמרתי, שהמחשב פועל לבד, הוא משחק את המשחק, ואמרתי לו, בבקשה, בוא תשחק כמה שאתה רוצה. ישב, אתם לא תאמינו, ישב משך, לא יודע אם זה שעות, זמן ארוך. ישב והוא לוחץ במקלדת, וכמובן שהפעולה שלו לא עושה שום דבר. אבל הוא חושב שהוא זה שמכניס את הגול למשחק, והוא זה שעושה את הפעולה הזאת, והוא שוב... ככה במשך זמן ארוך ישב ומרוצה, ופשוט היה מאושר. ואני מהצד יושב, מסתכל ומחייך. אמרתי לו, אותו דבר, ככה אנחנו נוהגים. לפעמים אנחנו עושים את כל הפעולות, ואנחנו חושבים שאנחנו לוחצים על הכפתורים הנכונים, ואנחנו מחשבים את כל המהלכים הנכונים כדי להביא את הפעולות הרצויות, ואנחנו לא עושים שום דבר. זה מתנהל מלמעלה, זה מתנהל משמיים. המחשב משחק לבד. יש מישהו מלמעלה שמביט ופשוט מחייך ורואה איך שאנשים כל כך עושים כל מיני תחבולות כדי להתחכם, ובעצם... המשחק פועל לבד, לא אתם מזיזים את העניין. אז לכן אמרתי דבר פשוט, לא צריך יותר מדי להתרוצץ. צריך לעשות את ההשתדלות הראויה, מה שצריך לעשות. מה שמוטל עלינו לעשות כדי להצליח, כדי למצות את הבדיקה בנושא הזה של השידוך. אבל בד בבד ובמקביל, לבטוח ולהתפלל בבורא עולם, שהוא זה שעושה את הזיווגים, הוא זה שמשדך את השידוכים. הגמרא אומרת שמיום שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים, מה עושה הקדוש ברוך הוא? ככה הגמרא מתארת את זה בצורה כזאת, המדרש מתאר את זה בצורה כזאת. מה עושה הקדוש ברוך הוא בימים הללו? הוא מזווג זיווגים, ככה כתוב. ככה כתוב, אנחנו, זה לשון ציורית כזאת שאנחנו צריכים, לא מבינים את העומק, אבל לפחות את הרעיון, את רוח הדברים אנחנו מבינים, שפשוט הקדוש ברוך הוא יושב ומזווג זיווגים. אז צריך לבטוח במי שברא את העולם, וזה מה שעושה ומשדך שידוכים ומזווג זיווגים. אחרי שאנחנו עושים את ההשתדלות שלנו ואנחנו ממצים אותה, אפשר להיות רגוע. להתפלל שהקדוש ברוך הוא יסדר את כל העניינים. ונסיים בתפילה שכל אחד וכל אחת תמצא שימצאו את השידוך, את הזיווג הנכון, האמיתי, השלם, ויזכו להקים בתים נאמנים בישראל.